המחאה מתעוררת, וזו מחאה חדשה, שיש בה גם רכיבים מהמחאה שאנחנו מכירים מקפלן, אבל גם משפחות שקולות, ועקורים מהדרום, ועקורים מהצפון, ונתניהו רואה את זה, ואז הוא שולח את השופרות שלו, ללכת ולאסוף חלקי מידע מגוחכים ואבסורדים לחלוטין. אתה לא מקים מפלגה? חד משמעי לא, אבל עוד פעם, חשוב שתבינו, המטרה היא בסוף לצבוע את המחאה שעכשיו ממש נולדת בשבועות אלה, ונתניהו יודע שבינואר או פברואר היא תזרוק אותו לפח ההשפעה של ההיסטוריה, לנסות לצבוע אותה בצבעים פוליטיים. ושלזינגר, כמו אחרון השופרות, הולך ואוסף פרטי מידע ועושה כותרת בישראל. אין לי את התגובה שלו והוא עמית, אז בוא נתרכז במה אתה חושב שקורה או לא קורה. אין לך כוונה כזו גם בעתיד? אנחנו לא נראה בעתיד מפלגה בראשות משה רדמן שהיא תהיה מפלגת מחאה? אני לא יודע מה יהיה בעתיד, אני יכול להגיד לך שעד היום... הנה, ענית לי כמו פוליטיקאי. לא, אני אומר את האמת, הכי פתוח בעולם, אני לא יודע מה יהיה בעתיד, אני יודע שעד היום לא נגעתי ולו בפיפס במפלגה בצורה כזו או אחרת. המשרדים זה בסוף משרדים שמתנדבים, שהמטרה שלהם זה להפיל את השלטון הזה וללכת לבחירות. זה מה שאנחנו עושים מבוקר עד לילה, כל יום, 18 שעות ביום, 7 ימים בשבוע, מתעסק רק בזה שמדינת ישראל תעלה למסלול. אחרי שזה יקרה, נדבר על מה קורה עם בחירות. אבל יש גם...